רוני, 270 דקות לסיום העונה. מתקדמים לאט לאט, אבל נראה שבסופו של דבר אנחנו בדרך לעמוד במטרה. בהחלט, אני מסתכל על המשחק הקרוב. יש לנו 90 דקות פלוס תוספת זמן נגד מכבי תל אביב, שהיא אלופת המדינה. זו הזדמנות לברך אותם על האליפות שלהם, את המאמן שלהם, איביץ', שעשו עבודה טובה מאוד. מבחינתנו זה משחק קשה מאוד, נגד יריבה חזקה מאוד, שלא הפסידה השנה, וזה מדבר בעד עצמו. יש איזו שאיפה בעצם, או הפתעה מסוימת שאפשר לעשות כדי לנצח קבוצה? תמיד יש רצון לנצח את האלופים ואת הטובים, ובטח ביריבות שיש בין מכבי תל אביב לביתר ירושלים. אבל מעבר לזה, לנו הניצחון הוא חשוב עוד יותר, כי אנחנו בפלי אוף לצערי לא ניצחנו, ואנחנו מאוד רוצים לנצח. אתה כבר בשלב של לסכם את העונה או ש... לא, אני לא... את העונה מסכמים רק בסוף. בסוף סופרים את הכסף במדרגות, כמו שאומרים, ונעשה את הסיכומים, וניקח את כל העונה, ונחשוב מה היה טוב ומה היה לא טוב, ונוכל לדבר על זה.